עכשיו זה מצלם, בבי. אתה יכול לעשות את הקולות המתוקים שעשית קודם? כי זה לא צילם. גילית את הכדור פורח? תראה מה הוא יכול לעשות לך. תראה. כדור פורח שעושה גם מוזיקה. לה לה לי לה לי לה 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 לי לה לה ייי. מה אתה אומר לאמא? מה זה הדבר? תראה, תראה. אורי שלי, אוריקי, אמא אוהבת אותך, מאמי. בוא תראה לכולם איך אתה רץ במרוץ. אני רץ במרוץ. אוי, כל הצעצועים מסתירים אותך. כיף? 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 תראה לכולם איך אתה מוצאת שתי אצבעות. תראה לכולם איך אתה מוצאת שתי אצבעות. אורי אוהב שתי אצבעות בפה. הוא אוהב שתי אצבעות בפה. הוא אוהב הכל בפה, נכון? הכל בפה. אתה יודע שבתמונה אתה נראה יותר שמנדריק ואתה לא כזה שמנדריק. בבי, התמונה משקרת. התמונה משקרת. שוקי, זה שנראה לכולם את הרגליים הדוקות שלך? הן קטנות וחמודות. ואתה יושב כמו אמא בתנוחת יוגה. ואתה בועט. טוב, בבי, האמת שנראה לי שהווידאו זה רק מעניין את אמא, ולא אף אחד אחר. תקו, תגיד שלא. תראה לכל איך אתה מוצא את הלשון שלך, איזה כיף, אני בן 4 חודשים. אני די מוצאת. טוב, יאללה. זה נורא מצוק שאתה מוצאת אותה. זה מתוק. לאן אתה ממהר?